בוקר טוב, אנחנו פותחות את השעה הרביעית של עולם הבוקר. נהיה כאן כמו בכל יום שישי עד השעה 10. מיד נדבר עם הראפר לוקאץ' על ההתמודדות. יפה מאוד. ככה. לא, זה אחרי. אני ראפר, זה האינטרפטציה שלי. הפעם נדבר על ההתמודדות עם בעיית המשקל. אחרי פוסט מאוד אישי. יש לי בעיית משקל? אומייגאד. אתה אמרת. אתה אמרת. פה שאתה כתבת. וטל רוזנוביץ' ששבה כדי לספר מפארק השלג. של אביב. אבל קודם לכן, זמני כניסת ויציאת השבת, פרשת שופטים. בחיפה, כניסה ב-6:53, יציאה ב-8:00. תל אביב? כניסה 7:00, יציאה ב-8:00. ירושלים? כניסה ב-6:45, יציאה ב-8:02. באר שבע? כניסה ב-7:02, יציאה ב-8:00. ובאילת? כניסה ב-6:48, יציאה ב-7:54. אני חושבת שהקיץ קצת עובד על האילתים. בדרך כלל אין עם השבת הכי קצרה, אבל... משהו שמתהפך, תבדקו. שבת שלום. משהו משתבש במטריקס. תהיה שבת שלום. שבת שלום. במשך שנים נאבק המוזיקאי והקומיקאי לוקאץ' במשקל עודף, אבל נראה שלפני יומיים מתרחש רגע מכונן אחרי שמה, הרגשת רע אחרי ארוחה אחת ספציפית? כן, כן. זה מצחיק שאתם אומרות, נאבק בעודף משקל, אני מדמיין אותי בערך איזה דמות שקוראים לו עודף משקל והולכת למכות ומפסיד. רעיון לקומיקס. גם אתה איתנו, וגם יעל דרור, היא דיאטנית קלינית, שלום, שקראה את הפוסט, התרגשה. כן. תכף ואולי תיתן כמה כלים פרקטיים, אבל מה קרה לפני יומיים? טוב, אז קרה, אני און אנוף שומר תזונת פלאו בדרך כלל. כשאני שומר אני מרגיש נהדר. אני לא תמיד יורד במשקל, כי באמת דפקתי את הגוף שלי קצת, עם כל האלפי דיאטות שעשיתי. כולל ניתוח, נכון? כולל ניתוח, כולל ירדתי, עליתי, ירדתי, עליתי, רכבת הרים. אבל כשאני שומר אני מרגיש יותר טוב. כשאני שומר אני נמנע מקמח ומסוכר ומאוכל מעובד, ואני מרגיש הרבה יותר טוב. לפני שבועיים הפסקתי, ועכשיו היה שבועיים של בלגן לא נורמלי, 3 פעמים ביום מסעדות, ו... לאכול באמצע הלילה, ב-12 בלילה, ללכת למסעדות שפתוחות 24 שעות, ואחרי שהחלטתי ש... כי אתה רעב או כי אתה רוצה? כי אני נרקומן, כי זה הסם שלי, זה אף פעם לא עניין של רעב. גם כשזה עניין של רעב אני מגזים. עכשיו, בגלל שאני מנותח, הכמויות שלי יותר קטנות, אז הרבה פעמים שאתה אוכל, אני לא רוצה להיות גרפי, אבל זה פשוט לא מסתיים טוב, בוא נקרא זה ככה. ומצאתי את עצמי סתם ככה, 11:30 בלילה, אחרי יום ארוך, במקום ללכת לישון, שאני צריך לקום יום אחרי זה יחסית מוקדם. צריך לשלוח הודעות, כמו נרקומן שמחפש את המנה שלו, וחבר, וואלה, מה אתה אומר? בוא נלך ל... אני לא אגיד שם במסעדה, בוא, אני מזמין, בוא, זה רק... במקום ער אתה שולח רעב? כן, זה באמת ככה, זה לראות מי זורם, ומי שאומר לי, יאללה, אני עוד במיטה, לא, רגע, אבל בוא, אני אאסוף אותך, אני אשלח המונית באפליקציה, רק תאסוף אותי עם המונית, ולך לאכול, וכאילו, כל הקומבינות שאפשר. ומגיע למסעדה באמצע הלילה, זה דיינר שאני מאוד אוהב שנמצא בתל אביב, שחשוב לציין שלמרות לא ציינתי את שמו, אבל הוא מאוד טוב, זה לא הבעיה של האוכל, זה בעיה שאני הולך ב-12 בלילה בתור מקוצר קיבה ומזמין 4 מנות עם חבר שאין לי מקום למנה וחצי, ואז מסיים את הלילה, מה שנקרא, לא טוב. ופשוט מתוך הבלגן הזה שמצאתי את עצמי יושב באיזה 2 בלילה בבית, על הפנים, מרגיש רע, כמו אחרון המכורים. אני מתמודד עם כתיבה, זה ההתמודדות שלי, אני כל החיים כותב. כתבתי איזשהו טקסט שהגיע לי באמת במקום מאוד אמיתי, עשיתי לו פוסט בפייסבוק, הלכתי לישון ב-4 בבוקר, ביטלתי תוכניות של הבוקר, כבר שלחתי הודעות, אני לא מרגיש טוב, ביטלתי. קמתי ב-11 בבוקר, 100 הודעות, 500 לייקים, כאילו, עכשיו... אמיתי, איך שכתבתי את זה, כאילו איך שקמתי בבוקר התחרתי. כי אני תמיד מתלונן על זה ששמים את המשקל שלי בגולת הכותרת, שנגיד אני עולה למונית, או אם אני הולך למסעדה והמלצרית או המלצר, הם מחליטים להגיד לי, אתה בטוח שאתה צריך את הקינוח, או כל מיני הערות כאלה שאני סופג ביום יום. קרה, קרה, תתפלי. את האמת, אני לא מתפלת בגלל שממש לפני כמה חודשים אתה ישבת כאן, לא כאן, כאן. כן, ואתה דיברת לא רק על המונית, אלא גם באופן כללי על היחס של הציבור לשמנים. אבל הנה, אני שם את זה עכשיו על השולחן, את מבינה מה אני אומר? וכאילו באיזשהו מקום, בגלל ששמתי את זה באיזה סערת רגשות מטורפת, ואז עכשיו אין לי כבר מה להגיד. כאילו כל המאות אנשים ששלחו לי, 100 הודעות שקיבלתי, וכל התגובות, 200, 300 תגובות, אין לי מה להגיד. אני שמתי את זה על השולחן, אין לי כבר מה להתלונן על זה שזה שם. אבל לפעמים זה יוצא ממך. בטח שאני אמן. אבל אם התחרתי את זה כבר בבוקר שאחרי, כי אנחנו פה מתחייבים למערכת יחסים לטווח ארוך, אנחנו רוצים ללוות אותך בתהליך הזה. נכון. אם אתה כבר בוקר אחרי התחרתי את זה, איך אתה מעריך את הסיכויים? מאוד נמוכים. אני אומר לך את האמת, תמיד בעיניי אני לא אופטימי. אני מנסה כל פעם. ניסיתי...
הדבר היחיד שגורם לי להיות אופטימי זה גם הייתי מעשן 3 חפסות סיגרות ליום, הפסקתי 50 פעם לעשן, באמת יותר, מצאתי את עצמי לוקח את כל הסיגרות, זורק לפח, ובוקר אחרי זה קונה סיגרות שוב. אבל בסוף, ברוך השם, לי הנה רע, הצלחתי להפסיק. אז אולי גם פה, התחלתי דיאטה 50, 60, 80, 90, 100, אני לא סופר כבר. התחלתי דיאטה וזרקתי את הממתקים, זרקתי, התקשרתי לחברים, בואו תיקחו את הממתקים, ואולי פעם אחת זה יעבוד, אולי זאת תהיה הפעם. ואני חושבת שהוא מאוד אמיתי. אני חושבת שמה שאהבתי בפוסט שלך זה הכאב יוצא והזעקה של העזרה. ואנשים אולי לא באמת מבינים שיש דבר כזה של התמכרות לאוכל. אנחנו יודעים היום שמה שקורה במוח זה כמו התמכרות לקוקאין. כלומר, זה לא כוח רצון והצלחות. אני חושבת שכבר אנשים יודעים שמדובר בהתמכרות לאוכל. הבעיה המרכזית היא שבניגוד לנגיד חומרים ממכרים אחרים, שאז הגמילה היא פשוט להימנע מהם באופן מוחלט, אי אפשר להימנע מאוכל באופן מוחלט. אי אפשר להימנע מאוכל, וזאת בעיה, כי אנחנו צריכים לבסס כמויות. וכשאנחנו מדברים על התמכרות, אז יש פה כמובן כמויות גדולות, יש רגשות שליליים, ויש ממש פגיעה בתפקוד. כמו שלוקאץ' סיפר, הוא מוטרד מאוכל 24 שעות ביממה, זה לא עוזב אותו. ולכן הטיפול, עם כל הכבוד, אני דיאטנית, זה לא רק תזונה. כלומר, זה לא יספיק רק בלקבל תפריט או להחליט, אני לא נוגע במתוקים, זה כבר לא שם, כי יש גמילה. יש תהליך גמילה כואב, כמו מסם, כמו מאלכוהול, יש תהליך... יש קבוצות תמיכה גם כמו אלכוהוליסטים אנונימיים ואכלנים כפייתיים? כן. יש, אבל גם כל אחד הוא מאוד אישי, וצריך להבין שיש פה עניין במוח. ויש פה שינויים שצריך לעבוד עליהם, וזה גם בתזונה, זה גם פסיכולוגי, וזה גם, למשל, יש תרופות שהיום עוזרות להרגיש פחות צורך, פחות רעב. אבל הוא לא רעב, הוא אומר, אני לא רעב. אבל זה לא עניין של הרעב, זה עניין כמו של דחף. אבל אני יכול להבין את מה שהיא אומרת לגבי, כי אני מצאתי איזשהו טיפול אלטרנטיבי שעזר לי לאיזושהי תקופה, שהצליח בעצם להמאם את זה. כמו הדרך האלטרנטיבית שהפסקתי לעשן בה, זה היה סוג של גומל, אז מצאתי איזשהו גומל שמתעסק בזה, בסוף דרכנו נפרדו, אבל מצאתי איזשהו גומל שצריך להמאם את הדחף. כאילו, גם כשהפסקתי לעשן, היה לי מאוד מאוד קשה, אבל זה היה כאילו הייתי יותר שבע מהסיגריות. אז אותו דבר... ניסית לטפל בזה מהפן הפסיכולוגי? בוודאי, אני מגיל 17 אני פסיכולוגי. יש פה דיאלוג כל הזמן עם האוכל. צריך להוריד את הווליום הזה כדי שהוא יוכל לעשות גם דברים אחרים. איך? זאת הבעיה, זה לא פשוט. צריך פה עזרה ותמיכה לכן משלושה כיוונים. גם למשל, לעשות משהו אחר. האוכל בשבילו היום זאת הנאה. זה הבילוי. אין אופציה אחרת. אם תקחי לו עכשיו את האוכל, יש פה אבל. צריך גם לצאת משהו אחר. אגב, זה נכון. צריך לצאת משהו שהוא ייהנה ממנו במקום אוכל. גם אבל הצעד שלו, שהוא עשה במודע, בלא מודע, ברגע של ערפול חושים, של לשתף, את ה... לשתף אנשים אחרים, ואולי באמת... זה הקל לעזרה. אגב, לא, אני... זה הקל עזרה בסדר, אבל עד כמה זה מחייב יותר? עד כמה זה הופך את התהליך למחייב? מאוד, אני אגיד לך, אני אומר לך, אני חייב לענות על זה, שמאוד מאוד מחייב. כאילו, אתה שם את זה בחוץ, אתה שם את זה, כאילו, יש לי המון עוקבים, יש לי איזה 40 אלף עוקבים, אני שם את זה, יש לי איזה... ופה גם יש עוד איזה 2-3 צופים, התוכנית. כן, אז אני אומר, זה כמה... מאות אלפי צופים נראה לי לתוכנית, אז כאילו אני שם את זה שם בחוץ, זה מחייב. גם בגלל זה באתי לפה, גם בגלל זה נפגשנו, בגלל זה אני מקווה, אופטימי אני לא. מה המטרה? אני רוצה קודם כל, יש כמה מטרות. קודם כל להתחיל לאכול יותר בריא, להרגיש יותר טוב. אני רוצה לרדת במשקל. שאלו אותי, בתחקירן שאלו אותי מה המשקל היעד שלי. אני לא יודע לענות על זה. היום אני שוקל קרוב ל-188-189 קילו. משקל יעד, אני לא יכול להגיד 90 או 100 או 120, זה לא רלוונטי. קודם כל אני רוצה לרדת מה-180. אני יכולה להגדיר מטרה ותסכים איתי או לא תסכים איתי? שליטה. לגמרי. אתה רוצה לאכול בשליטה. אפילו באופן חלקי. אפילו של שליטה חלקית. שלפעמים אני יכול להגיד לעצמי די, ואני אשכרה מפסיק, לא גונב עוד. זה יהיה קשה מאוד. ויעל, את הולכת ללוות אותו, נכון? אני הולכת לעזור לו אם הוא יסכים לי. כלומר, זה כבר החלטה שלו, וזה גם משהו שהוא לוקח עליו אחריות. כי אף אחד לא יעזור לו אם הוא לא יחליט שהוא רוצה את העזרה. אז אנחנו נלווה את שניכם, ואנחנו ניפגש בעוד ככה וככה, ונראה מה קורה. מה אתה אומר? אני מאוד מאוד אשמח, אני מאוד מאוד אשמח. ואולי אני אפגש עוד חודש, אני אשקול 90 קילו, אני אהיה כולי שרירים. לא, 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 פחות. בייבי סטפס. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה לכן. אז בפעם האחרונה שירד שלג בתל אביב,